בשבילך. התחבאנו ביער במשך שעות, עד קבוצה של מחבלים מצאו אותנו. חטפו אותי ואת אבינתן. הפרידו בינינו, העלו אותי על אופנוע. וזה בעצם הרגע האחרון שראיתי את אהובי, אבינתן אור. לאחר מספר דקות מצאתי עצמי פתאום באמצע רצועת עזה. 246 יום, שכל יום הוא גיהנום. חייתי בפחד יומיומי, בתת תנאים קיצוני. אני לא יכול שלא לחשוב על החטופים והחטופות שכבר 365 ימים סובלים יום ולילה. אני יודע מה הם עוברים. לא נשכח אותם ולא נרפה. עד שכולם, אבל כולם יחזרו הביתה. לכם שורדי הנובה והמשפחות השכולות, אבקש לומר שאף אויב לא ישבור אותנו. אנחנו לא נפסיק לרקוד.